עלה בן ציון על הקש ונהרג. תודה רבה נוח, קדיש מפי רסרן יוס כהן. אמרנו. תגיד רגע את ההתחלה, בלי שם השם. כדבית, קדש. בסדר, עזוב, 15 שנה אני עושה את זה, אל תדעי. תפילתם לרחמים פי יוסי שתיים. תגיד זה לך. ברור. נעלים. Jeden Wasch. Eli. Jeden Wasch. Oops.